אתה מוכר פה? לא הבנתי, כי אתה בחוץ, לא הבנתי אם אתה מוכר או לא. יש מישהו שהוא גר ברחוב. אני רוצה לקנות לו נעליים. איזה מידה אתה צריך? אני חושב שהוא 42. 50 שקל. 50 שקל? כן, קח, זה נעליים יקרות אלה, קח. אתה אומר אומלס בגלל זה. זה 50 שקל בשבילך? תהיה בריא, קח. אתה עושה לו מצווה, ואני מכרתי לך בזול, וזהו. תהיה בריא. איך קוראים לך? עזוב, תהיה בריא. איך קוראים לך? שם שלי שאול. שאול? כן. אני יוני, נעים מאוד. נעים מאוד. אני רוצה לתת לך גם 100 שקל טיפ. לא, על זה שהיית עם לב פתוח ורצית לעזור לי, אני רוצה לעזור לך. לא לוקח. למה לא? ככה, לא לוקח. למה אתה לא רוצה? ככה, אני לא רוצה לקח, לא פתאום. טוב, נשמה, תודה רבה. תהיה בריא. תודה. הלוואי שיהיו יהודים הרבה כמוך. כמוך, לא כמוני. גם כמוני, גם כמוך. נשמה. אתה נשמה טובה. יאללה, תהיה בריא. זה 100 שקל, אתה יודע למי ניתן? למי? כן. תן את זה להומלס, תן לו את הנעליים, כן. תן לו את המאה. באמת? כן, תן לו, תהיה מבסוט. כשיוכל, ישתה, יהיה מבסוט, יהיה שמח. ואתה תרוויח גם מצווה. אתה יודע מה, אין בעיה. אני הולך לתת גם את הנעליים וגם את 100 שקל להומלס. איזה נשמה אתה. זה שאול, דוגמה למופת. הוא אומר, לא צריך לתת מסר במילים. מה שראיתם פה, זה המסר שלו. יש לך עוד משהו להגיד? זהו, תהיה בריא. זהו. שאול, אתה איש יקר. גם אתה, תודה. אז החנות של שאול בוויצמן, 137 בכפר סבא. זה הרחוב. אתם מוזמנים לבוא, לפרגן לו. בן אדם מדהים, באמת. מה העניינים? אתה בסדר? הבאתי לך נעליים חדשות. נעלי ספורט. אתה 42 במידה שלך? 42, 43. רואה, אני חושב עליך כל הזמן. מה שלומך? הכל בסדר? עכשיו מישהו נתן לי לתת לך גם 100 שקל.